כן, דיברנו אתמול על הטעמים, למה אדם לא מדבר, למה אנשים נופלים בלשון הרע. מה החפץ חיים, המאה הרצות, כי הם חושבים שזה למד, את המדי חמים, יש להם פלפולים, פלפולים דה פלפולים דה פלפולים. יפה מאוד, אבל מה הטעם המרכזי? הטעם המרכזי אומר חפץ חיים, זה שאנשים אומרים, תשמע, רב נפתולי, ככה אי אפשר לחיות. אתה רוצה לסתום לנו את הפה. קוראים לזה סתימת פיות, חופש הדיבור. אי אפשר ככה. אין סיכוי לעמוד בזה. אין סיכוי. כי היצר הרע יראה לך שכל מה שאתה עושה זה לשון הרע, ואז אתה תגיד, וואי, אם הכל לשון הרע, אז בכל מקרה אני לא יכול להיזהר מדבר לשון הרע, ואם אני לא יכול להיזהר מדבר לשון הרע, אז כבר הכל הפקר, כי אדם לא אוהב ללכת למשימות שהוא לא יודע לעמוד בהן. ולכן הכל התמוטט. וכל, הכל נעזב. ולכן אין לנו בית מקדש. מה התירוץ על השאלה הזאת דרך אגב? באמת זה קשה. תשובה, א' כל, לצאת מגדר בעל לשון הרע. ראינו ואנחנו עוד נראה כל כך הרבה דברים חמורים על בעל לשון הרע. אז קודם כל לצאת מגדר בעל לשון הרע. איך יוצאים מגדר בעל לשון הרע? קובעים איתים בלימוד חפץ חיים. ואז אתה כבר לא בגדר בעל לשון הרע, גם אם אתה נופל, זה גדר נפילה, זה לא מרידה. וראינו שיש הבדל גדול מאוד בנפילה למרידה, אז דבר ראשון. דבר שני, אם אתה תעקוב, אם אתה תהיה כלי, ככה העיד בפניי, אברך חשוב, בוגר המכינה, שהיה אחר כך אברך בחומות. העיד בפניי ששנתיים הוא לומד רצוף חפץ חיים, והוא מרגיש שיש שינוי עמוק בפנימיות האישיות שלו, שהוא יודע להיזהר מה שהוא אומר. לא שהוא לא נופל, אבל הוא יודע להיזהר מה שהוא אומר. ככה הבאנו גם את האיגרת של ה... של הבז הרוב. של הרבי בז. אז לכן, קודם כל לצאת מגדר בעל לשון הרע, ובית מי שמתמיד מצליח. כמו בכל דבר.